בוא נראה אם יש לנו הסכם ראשון על צעדים דולמו. בסדר? אני אקריא את הנקודות אחד אחד. I think one thing Israelis can do at the moment is stopping the building at the settlements. لازم احنا نلاقي حل وهذا اللي لا يتأتى الا بدولة مستقلة طبعا. למרות ההסלמה והאלימות, נפגשו השבוע משלחות של פלסטינים וישראלים, בני נוער ומבוגרים, במסגרת הפרויקט מחשבות של שלום, כדי לנסות להגיע להסכם לפתרון הסכסוך. We agreed about like the recognition of both Palestine and Israel and freedom of movement within the West Bank and a border with the supervision of a combined army between Palestinians and Israelis. A couple of like things we should really really discuss is how the freedom of movement for Palestinians, security for Palestinians, how like the prison imprisonment of Palestinians not doing anything, and so as refugees. הסכמנו כבר על כך שאנחנו בהדרגתיות נתחיל לפרק מחסומים בגדה, והגבול שבין הגדה המערבית לירדן יהיה מפוקח על ידינו, ויש שם צבא יחד עם המשטרה הפלסטינית, כלומר יהיה להם גבול פתוח. היו כמה נושאים שהסכמנו עליהם, ועדה מיוחדת שתכלול ישראלים ופלסטינים, וגם נציג שהוא חיצוני, כלומר נציג מחוץ לארץ, מהאום, לדוגמה, או מהאיחוד האירופי. כל פלסטיני שיבצע איזושהי פעולת טרור, כמו גם ישראלי-יהודי שיבצע פעולת טרור, יישפטו באותה הוועדה המיוחדת. הדיון של משלחות המבוגרים התנהל באווירה קשה יותר. וגם המשטרה הוזמנה להתערב. הבעיה היא קודם כל שאין מדינה פלסטינאית למשלכם. גם אצל בני הנוער לא הייתה הסכמה על הכל. אנחנו בקטע של האסירים, לא, אנחנו ממש יש לנו בעיות עם זה. שאנחנו הצענו נגיד ועדה שתקבע אם כל אסיר צריך להישאר או לא, והם מדברים איתנו על מה קורה לאסירים שלפני ההחלטה הזאת. נגיד שכבר 20 שנה יושבים בכלא על רצח ודברים כאלה. אז הם רוצים כאילו שהם ישתחררו. אנחנו לא רוצים לעשות דבר כזה. מה שהם מאוד מאוד מוצבנים כרגע, שעל זה שאנחנו לא מדברים נגיד על חיילים שעשו נגיד פשעים, נגיד הרביצו לפלסטינים ודברים כאלה, דברים שבסופו של דבר היו צריכים להכניס אותך לכלא, אבל אנחנו לא עושים להם כלום. אז הם באים עם המון אמוציות, יש כאן משתתפים שאחים שלהם בכלא וכל מיני דברים כאלה, משהו מאוד אמוציונלי. הסכמנו על זה שמגיל 7 בעצם, כל ישראלי וכל פלסטיני יעברו איזשהו תהליך חינוכי שבמהלכו הם ילמדו על התרבות של האחר, על הנרטיבים של האחר, הם ילמדו את השפה של האחר, שזה אומר ישראלים ילמדו ערבית, פלסטינים ילמדו עברית. כי ברגע שלא מכירים את האחר, יש איזושהי רתיעה שנוצרת. ברגע שמחנכים להכרה של האחר, הרתיעה הזאת לא קיימת, וככה אפשר לקיים חיים בצורה, גם אם לא בתוך מסגרת מדינה אחת, אז לקיים את החיים במסגרת של שתי מדינות, אבל בשלום, ולא באיבה. משלחות הנוער הסכימו על מבנה כללי של קונפדרציה, וקבעו להיפגש שוב בעוד חודשיים להמשך הדיון. על שאלות כמו שיבת הפליטים, שחרור האסירים הפוליטיים ופירוק ההתנחלויות לעומת זאת, הצדדים עדיין לא הגיעו להסכמה.